בואו נתקרב קצת ונראה כמה דברים מעניינים. קודם כל, התפלחה לכאן ילדה. אני בטוח שלא שילמה כלום, אבל היא נורא מוארת, הרבה יותר מוארת מחלק מהאנשים שכאן. יש לה פרצוף קצת זקן בתור ילדה, אם אתם שואלים אותי. במחשבה שנייה זה הפרצוף של סאסקיה. במחשבה שלישית, סאסקיה נפטרה חודשיים לפני מסירת התמונה לקלובינירס דולן. אז כנראה שברגע האחרון רמברנט דוחף את פרצוף אשתו לתמונה על גוף של ילדה בת 12 שנושאת עופות בחגורתה, אולי כדי לעשות להם מרק עוף בדרך, עם מין גזלנית כזאת שרודפת אחרי יחידות צבאיות למכור להם במחיר מופקע אוכל, לא בטוח, נבדוק את זה. המפקד, קפטן קוק, לבוש בחליפה שחורה, חולצה עם צווארון לבן וסש אלכסוני אדום, כובע שחור, זקן טייש ושפם. הסגן שלו, שנמוך ממנו ומצויר בפרופיל, יש לו שריון צוואר, כובע עם נוצה, סש לבן אופקי בחגורתו, וכמו שאמרתי, מעיל זמש בצבע אוקר וחנית קצרה. כי חנית קצרה זה סמל של מפקד, היא נקראה פרטיזן באותה תקופה, ולעומת חנית ארוכה, שזה חייל שבאמת צריך להילחם. כמו שאצלנו בצנחנים, לחיילים היו רובים, M16, אבל הקצינים היה עוזי מקוצר. כלומר, דווקא הכלי המקוצר זה סמל למלוכה או לפיקוד. הנה הילדה הזאת באמצע החגיגה, משמאלו של קפטן קוק. יש כאן עוד ילד ששם חסה על הכסדה שלו, והוא רץ וגם יורה, פולט כדור שלו לצורך. האיש באדום מנקה את הקנה מהיריעה הקודמת, שני אלה מפטפטים כאן. בקיצור, רמברנט הוא בימאי, הוא מספר לנו סיפור. הם לא עומדים כמו פוחלצים, כמו ששאר חבריו ציירו משמרות אזרחיים. בכלל, בהולנד, במאה השנים שקדמו למשמר הלילה, ציירו 125 תמונות ענק של משמרות אזרחיים, אבל עכשיו, ב-1642, אנחנו לקראת הסוף. תוך 8 שנים הז'אנר הזה ייעלם לחלוטין. זוהי רפרודוקציה שנעשתה עבור ספר המשפחה של קפטן קוק. לא היו אז צילומים, אז באלבום המשפחה הוא מבקש ממישהו לצייר, להעתיק את הציור. הוא כותב שזה המשמר שאני פיקדתי עליו ב-1642, הוא כותב בכתב ידו, הוא לא כותב מי צייר את זה, כי זה לא נראה לו נורא חשוב שהוא זכה בזה שרמברנט הוא זה שהנציח אותו עם המשמר שלו. מדוע אני מראה לכם את ההעתק הזה? כי בהשוואה עם התמונה שיש לנו היום, אנחנו רואים דברים מוזרים. למשל, האיש עם כסדת הזהב שנמצא כאן, לא עמד בקצה התמונה. משמאלו היו עוד שני אנשים, גשר וילד. היום האיש הזה הוא הקצה של התמונה. כלומר, מישהו חתך מכאן לפחות 40 סנטימטר, רצועה רצינית, ובזה שינה את כל התמונה. אני כבר אגלה לכם, היא נחתכה מכל הכיוונים. לעומת התמונה, הנה אפשר להשוות כאן, זאת התמונה של רמברנט, שכאמור היא חתוכה ומקובצת, וכך נראתה התמונה המקורית.